מקווה 40 שיעה, חסר בו טיפה אחת, חסר בו כפית אחת של מים. כפית. ראיתם את הכפית של הקטנה? קצות קטנה, כפית. הכי קטנות שאתם מכירים. ככה, מישהו נכנס טבל, נכנס, יצא, לא טבל בכלל, התפילה לא עולה. אם האישה הזאת נכנסה טבלה, עלתה, בעלה היה איתה, חייב קראת. זה השיעור. פחות טיפה, זה גיהנום. כך כל שיעורי תורה. בהמה, שחט בבהמה רוב שניים, מה זה רוב שניים? אחד, שתי סימנים יש לבהמה, אחד, קנה ובשת אחד, ובשני חטא חצי ועוד מילימטר. כשר. מילימטר פחות מרוב שניים, טרף. אותו בהמה, אותו חיתוך. זה מה שעשה את ההבדל. כן. בעוף, רוב סימן אחד. לא היה רוב אחד, היה חצי. טרף. וזה עשה טיפ טיפה יותר כשר. כל התורה שלנו בנויה על זה. על הפיפס הקטן הזה. אדם עשה פעולה של מלאכה. דקה לפני הזמן שנכנס שבת. בסדר? זה עשה בדקה אחרי. חייב סקילה, קראת. בוא הנה, תגיד לי, אתה רציני. מה הדקה הזאת עשתה? כך זה כל שיעורי התורה. מה שמפריד רבותיי בין צדיק לבין רשע? חוט השערה. חוט השערה כפשוטו. זה מה שמפריד. וזה הבעיה שלנו להבין, כי אנחנו מאוד מאוד גדולים במחשבה. בואי נה, אני דפוק. כי אני מסתכל על עצמי ואני שופט את עצמי מהר, ובאמת אני לוקח את עצמי ואומר במכלול, בוא נה, אני לא שווה כלום. אבל אתה טועה. הלו, מה הבעיה שלך? עכשיו תעשה תשובה. בשנייה אחת יצאת מאפלה לאורה. אפילו אם היית צדיק הכי גדול, רשע הכי גדול, בשנייה אתה הכי צדיק. אז איפה הבעיה? אני שואל. אתם יודעים איפה הבעיה? אנחנו לא מספיק מאמינים בתשובה. הקדוש ברוך הוא מבין אותך, אז למה אתה לא מבין את עצמך? הוא ידע יצרנו. הקדוש ברוך הוא מתחרט, הגמרא אומרת במסכת סוכה, שהקדוש ברוך הוא מתחרט שברא את יצרה. כתוב, הגדיל לעשות. מה זה הגדיל לעשות? השם אמר לו להחטיא את האדם, והוא מחטיא יותר ממה שקציבו אותו. כאילו הוא עובר יותר ממה ש... הלו, הוא ידע יצרנו, אז מה אתה רוצה עכשיו? מבינים אותך, אז תעשה תשובה. מה אתה רוצה? תעשה תשובה. תקבל על עצמך קבלה אמיתית להשתנות.